רגע, עכשיו קימה במה, זאת אומרת שאני... לא, לא שבת. אנחנו הולכות לצד, אנחנו רוצות לראות את המופע. על הבמה, קבלו את קים קונקשן! לא בוכה,
קונקשן, לא בוכה על השיר שאני הכי אוהבת שלה אישית. אבל זה היה נורא יפה, ירדן הארזי, לא נעצור. איך שכאילו... הייתה את מדביקה אותו על הוול? כל הזמן. ברור. מחיאות כפיים לקים קונקשן! רגע, קים, רגע, את עכשיו עושה באמת הרבה דברים בימים אלה. נכון. בעיקר אני רואה אותך מפיקה סדרות ריאליטי. או סדרות קאלט, באמת, אפשר למצוא את זה. אבל רק עם אביב עד אין יותר.
הסדרה עם אביבה נגמרה? פייסבוק לא קנו עוד עונה? מה קרה? מה? רגע, לא, את חייבת, אבל בואי תסבירי על הפרויקטים באמת, כי אפשר גם לצפות בזה גם ביוטיוב וגם בפייסבוק, וזה הורס את הבריאות. הרי משעמם, חיפשתי את מי לקרקס. מצאתי. מקרקסת. אז רגע, אז יש לנו סדרה של עולמה של אביבה עם אביבה. בוודאי. ויש לנו את בקפה עם גילה, עם גילה. בוודאי. מתי יהיה בסוכה עם ציונה? בסוכות. עכשיו בסוכות. עוד 10 שנים. לא, זה יהיה בסופגניה עם ציונה. הסופגניה של ציונה. זה יהיה סדרה לחנוכה, אני בעד. אני סוגר. אני לא מסכסכת, אבל את שומעת הכל. נו, בסדר, היא רוצה סדרה. העיקר שהיא לא מסכסכת. היא לא מסכסכת. הייתי בלונדינית, אני יכולה גם להגיד הייתי רוסייה, כאילו. אני לא מסכסכת, את עדיין רוסייה. אבל לאן את הולכת? את רוצה לשם? לא, לכאן.